אוקיי. הוא שואל, הוא הדיסייפל שואל אותו, who is the non-dual self? מי הוא העצמי שהוא חסר שניות? אם ילך חזרה אחורה, כשאני תופס משהו, יש אני שתופס אותו, יש שם את השניות, תשימו לב. אז בהתחלה, זה כמו הולכים חזרה, פתאום אתם תזהו מחשבות על איזה תמונות או אירועים, ואז תחפשו, רגע, איפה אני ביחס אליהם? איפה אני ממוקם ביחס אליהם? ומי אני שם? זה יגלה לכם עם מה הזדהיתי, עם מה המחשבה הייתה מזוהה, איפה ההזדהות יושבת, נכון? אז בעצם, לא רק שהתמונות שהופיעו נראות לא אמיתיות כי הן תמונות, גם מי שחשבתם שאתם מזוהים איתו, גם מתגלה לכם פתאום. זה ממחיש את זה? אז הוא עונה לו, He is famous in the scriptures, הוא ידוע בכתבים, as the consciousness, כמודעות, beyond the gross, subtle and causal bodies, apart from the five sheath, and witness of the waking, dream and sleep states. הוא ידוע בכתבים כמודעות, מעבר לגוף הגשמי, מופשט וסיבתי, בנפרד מחמשת הכיסויים, ובעדות למצב עירות, חלום ושינה עמוקה. אז התלמיד שואל, What can be beyond the gross, subtle and causal body? מה בעצם יכול להיות מעבר לגוף הגשמי, המופשט והסיבתי? אז הוא מתחיל, בעצם הוא יתחיל, הוא פותח לו, הוא אומר לו, Of this, the gross body is composed of skin, blood, muscles, fat, bones, nerves and lymph. הגוף הגשמי מורכב מאור, דם, שרירים, שומן, עצמות, מערכת עצבים ומערכת ולימפה. It is secreting and excreting. הוא בעצם, הוא מוציא דברים החוצה מהגוף שלו. It is born and he dies. אותו גוף גשמי, הוא נולד ומת. Like a wall, it is insentient. כמו קיר, הוא לא מודע לעצמו. Like a pot, it is an object of the senses. כמו חפץ, הוא אובייקט של החושים. בואו תראו, נחזור חזרה, ההזדהות שאני גוף פיזי, למה אני לא רואה את ההזדהות במופשט את של הגוף הפיזי לפעמים? כי אני חושב שאני זה, אני לא בעצם בודק איפה אני ממוקם ביחס לזה. זה ההזדהות, זה נראה לא נפרד עכשיו. ובגלל שאם אני זה, כלומר הגוף, זה אומר אני לא מודע, וזה כמו חפץ של החושים. זה אומר, מה שקורה, אני לא רואה תשומת לב בתמונה, בסיפור, מול החפצים, היא על החפצים, וזה כמובן מאליו שאני או רואה אותם, או שומע אותם, או אני בכלל לא... אחרת הם לא קיימים. כן, לא בודק אותם. נכון, לא, הם לא קיימים בלעדיי. זה אומר, אם אני תופס עוד מחשבות, זה אומר, אני שם נראה כקיים, כמשהו. מה יש לי לבחון את זה? רגע, אבל אני לא מטיל בזה ספק. ברגע שאני אטיל ספק... זה יתגלה. אני אוכל להתחיל לראות מה זה. אז זה הגוף הגשמי. The subtle body, עכשיו הוא עובר לגוף המופשט,
is internal organ, זה בעצם כמו הוא מתאר את זה כאן כאיבר פנימי. Well known as the mind, ידוע כתודעה. לפעמים אנשים, אם תקשיבו טוב, הם אומרים, האיבר הפנימי, הם קוראים לו המוח. המוח שלי היה לו העדפות. לא, זה לא המוח, למוח אין העדפות, זה למחשבה, לתודעה, כן? רק, זה גם בלבול שקורה אפילו לתודעה, כי מה היא אומרת? אני הגוף, נכון? ואני, איפה אני? במוח. אז המוח אצלי הוא זה שיש לו העדפות. תראו עד כמה היא מזוהה שם. היא לא, אין הבדלה. כן. הייתה, המוח שלי פתאום יש לו רצון לאכול אוכל מסוים. מה היא אמרה? אוקיי, לא רק שאני הגוף, אני גם נמצא בתוך, אני נמצאת בתוך המוח, אז אני המוח. כן, היא אמרה בעצם, היא עשתה, זה מה שהתודעה עשתה, עשתה הלבשה. נתנה לעצמה מיקום. נכון. והיא מקמה את זה כאיבר, כאובייקט. כי מה היא אמרה? אני האובייקט, לא? זה מה שהיא חושבת ומאמינה שהיא האובייקט. אוקיי. The subtle body is internal or is the internal organ. הגוף המופשט הוא איבר פנימי. Well known as the mind, ידוע כתודעה. Which functions as I mode and this mode. שהוא בעצם מתפקד במצב של אני ומצב של זה. שדיברנו על זה היום. אם יש זה, קודם אני אראה את הזה. ביחס לאני כגוף פיזי, כל בעולם המחשבות מופשט. בסדר? אז אם אתם מזהים מחשבות זה, או מחשבות שלי, תראו ביחס למי, אוקיי, מי זה שם? איפה המיקום של אני, נכון? זה המערכת יחסים. אז הוא אומר, אוקיי, התודעה מתפקדת בשני מצבים, אני וזה, ביחד, together with the five vital airs, ביחד עם חמשת, עם הפרנה, שזה בעצם הכוח הויטלי של שאיפה ונשיפה, כן? זה אומר, אני חושב, בתפיסה של עצמי, אני מרגיש שאני חי שם כתמונה מנטלית. אני חי שם, וגם האובייקטים שאני תופס, יש להם חיים. כולם בתנועה. כן? והם כבר זיכרון של אובייקט שהאמנתי שהוא אמיתי במצב עירות. לא הטלתי בו ספק. אז המצב של התודעה של אני, שמתפקד כאני וזה, עם הפרנה, שזה הויטליות, זה אומר, ברגע שאני מתחבר עם הויטליות, התמונה המנטלית שלי, היא חיה, לא? כן. יש לה פתאום חיים, רק, היא רק מופשט. אם, ולא, זה לא מפסיק האשליה איך היא עובדת, עם הכוח הויטלי, עם the five senses and the five organs and limbs, גם חמש, אז שני המצבים של מתפקדים כאני וזה, או אני שלי, עם חמשת חמשת האנרגיות הויטליות, שזה אומר חיים, לא? עם חמשת החושים שתופסים את האובייקטים, ועם חמשת אברי הפעולה שזה בעצם גוף פיזי. נעים transmigrates to other bodies or worlds. בעצם כל המכלול הזה נע לגופים אחרים ולעולמות. כל המכלול הזה נע? כן.
כל המכלול. אני וזה, שני המצבים, חמשת האנרגיות הויטליות, חמשת החושים, חמשת דברי הפעולה, כל זה ביחד נע מגוף לגוף ועולמות. זה אומר, תמיד הוא ביחס לעוד גופים, שנראים גם ממשיים בדיוק כמו אותו גוף. אני לא זוכרת באיזה ספר זה היה, אולי זה שהוא יותר, שאחרי שהגוף נושר, אז המחשבה אומרת, הנה עכשיו אני בגן עדן, והנה יש פה הרבה מלאכים, והמלאך הזה יותר נחמד, פחות, לא משנה, אותו יחסיות, כמו שהלבשת את זה פעם, בדוגמה על עלה, שאתה יודע, מתלבשת על עלה, ואז היא... אותו מערכת יחסיות, בדיוק אותו מבנה מול בה של... זאת אומרת, יש אינטראקציה. כן, זה אומר, זה נראה ממשי כתמונה מנטלית, והתמונות המנטליות, ופה בדוגמה זה יכול להיות מלאכים, ועכשיו הם באינטראקציה, וזה רק ממשיך לנו, וזה יחפש מה? אובייקטים, נכון? כי הוא מזוהה כמה? אובייקט. Always remaining within the gross body, תמיד נשאר בגוף גשמי, it experiences pleasures and pain. ברגע הוא נשאר בגוף גשמי, זה אומר שעכשיו אני הזה, וכל המכלול הזה חווה הנאה וכאב. Always? הוא היה כתוב always? כן, always remaining within the gross body. איזשהו gross body. זהו, זה לא... אין גרוס בדי. אין גרוס בדי. אין גוף גשמי. הלבשה על אובייקט. זה רק נראה שיש. אין לנו הוכחה במצב עירות, חוץ מלדמיין, שיש אובייקטים גשמיים מחוץ אלינו. נכון? כי אם אני אעמוד מול, לא משנה מה, הר האברסט, הדבר הכי עצום, האובייקט הכי עצום, ברגע ש... המחשבה נעלמת? אין הר. אין הר, אין אובייקט. זה אומר, הוא נראה כאילו הוא מחוצה לי. רק אני מקרין את כולו ותופס אותו אחרי זה. כן. אז זה, בגלל זה אומר, תמיד נשאר בגוף גשמי, בשביל שהתודעה באיזה שלב, כאן הוא רק מתחיל לשתף איתו, תכיר בזה שמה שהיא חושבת שהוא גשמי, הוא בעצם מופשט, הוא לא גשמי. זה המצאה גשמית, כאילו. ההוכחה היחידה שיש משהו גשמית זה כשאני מדמיין אותו. אני אומר, הנה אני, שהוא דמיוני, חש אותו, שומע אותו, רואה אותו, תואם אותו, מריח אותו. אני לא תופס שהוא קיים. ומה שלא שם לב, שאני מזוהה בכלל עם תמונה מנטלית. שזה לא עם מה שאני חושב שקיים. ואז הוא ממשיך, פה עצרנו, אני אמשיך רק עד סוף הגופים. The beginningless, זה שאין לו התחלה, neither real nor unreal, לא אמיתי או... הוא לא אמיתי והוא לא אמיתי and indescribable והוא בלתי ניתן לתיאור ignorance, בורות manifest these subtle and gross bodies and is therefore said to be the causal body. אז פה הוא מתאר הגוף הסיבתי הוא ללא התחלה. למה הוא ללא התחלה? כי הוא מופיע מתוך המקור. מה שמופיע מתוך המקור אין לו התחלה, כי המקור הוא ללא התחלה, ללא סוף. Neither real nor unreal. הוא לא אמיתי והוא לא אמיתי. כן? מה הסיבה שהוא אומר הוא לא אמיתי והוא לא אמיתי? כי הוא בעצם... לא, הוא בעצם לא נפרד. במצב של גוף סיבתי, הוא עדיין, הוא לא נפרד. לא נפרד ממה? הנפרדות
עוד לא התחילה, הוא הסיבה לנפרדות. כי אין projection בעצם. שוב, בבית. כן, הוא כמו בביצה, עוד לא התהווה כלום. אז אין גוף סיבתי, הוא עוד... אוקיי, אז ברור שהגוף הסיבתי הוא דמיוני, נכון? הוא פה בא והוא מסביר מה לא עצמי. אז פה הוא אומר, indescribable, הוא בלתי ניתן לתיאור. זה אומר, כל תיאור של זה, זה כבר נפרדות של זה, נכון? אז זה בלתי ניתן, זה בורות שבלתי ניתנת לתיאור, מגשימה או מניפסט. איך זה מממשת? מבטאת, מייצגת. מניפסט זה לייצר. להצהיר, לא? לא, מניפסט. זה גם להצהיר, אבל זה... מניפסטיישן זה... מניפסטיישן זה גם... תצוגה. לא, זה גם הצהרה, אבל גם אפשרות אחרת. זה יצירה של משהו, זה... ייצוג. זה מתבטא. זה גם מתבטא. נכון, הגשמה. כן, זה המילה. אוקיי. אז זה... בורות שבלתי ניתנת לתיאור, מגשימה את הגוף המופשט, the subtle and gross bodies. היא בעצם מגשימה את הגוף המופשט והגשמי, and is therefore set to be the causal body. בעצם מה זה מגשימה? זה כאילו נראה ממשי. כמו... היא בעצם הסיבה שהגוף המופשט והגשמי נראים כאילו, כן, הם אמיתיים, נכון? ואז הוא אומר, כך הוא מתאר, זהו, הוא לא יכול לתאר כי זה בלתי ניתן לתיאור. הוא אומר, these three bodies are contrary to the nature of the self. שלושת הגופים האלה, הגוף הגשמי, הגוף המופשט והגוף הסיבתי, הם בניגוד לעצמי, שהוא חסר שניות, מוחלט, לבדו קיים. אז התלמיד שואל אותו, how, איך, איך, אוקיי, יופי, איך זה בניגוד? הוא אומר לו, the gross body is insentient, הגוף הגשמי, או כן, הגשמי, הוא לא מודע, נכון? הוא לא מודע, הוא פה תיאר אותו, הוא נולד ומת, הוא בעצם, הוא מורכב מאור, דם וכו', הוא נולד ומת, הוא כמו חפץ, לא מודע לעצמו, והוא כמו עוד חפץ נתפס דרך החושים, בדיוק כמו כל חפץ אחר. אז הוא בא ואומר, הגוף הגשמי הוא לא מודע. כן? כי הוא שואל אותו, איך זה יכול, איך זה הפוך בניגוד לעצמי. העצמי הוא מודעות שמודעת לעצמה, הגוף הוא לא מודע. אז הגוף לא יכול להיות העצמי. הוא אומר, the subtle is pain ridden. הגוף המופשט הוא בעצם ניזון או חי מכאב. והגוף המופשט, רק נסתכל, הוא מורכב מבעצם שני מצבים שהתודעה מתפקדת. אני זה או שלי, כן? כעוד מילה לזה. הוא חמשת אנרגיות החיים, פרנה. חמשת החושים. חמשת עברי הפעולה, נכון? כולם ביחד, בעצם תמיד נעים בין או גוף גשמי, גופים ועולמות, כן? ותמיד בעצם הוא חווה הנאה וכאב. כל זה ביחד, הוא כל זה, הוא אומר, רוכב על או מוזן מכאב. The causal is unreal. ובעצם הגוף הסיבתי הוא בכלל לא אמיתי, הוא גם לא קיים.
בגלל שהוא לא יכל לתאר אותו. לא קיים. הרי את לא יכולה לדעת אותו, נכון? הגוף הסיבתי זה לא הסיבה להיוולדות החוזרת, הגוף הסיבתי? הגוף הסיבתי הוא הסיבה לגוף גשמי ומופשם. זה הוא אמר. רק את לא יכולה לדעת אותו. לדעת אותו איך? בחושים? במחשבה. מהזדהות את לא יכולה לדעת אותו, נכון? מזאת שחושבת שהיא, גוף, שהיא ישות נפרדת, היא לא יכולה לדעת הגוף הסיבתי. למה? כי ההזדהות היא עם גוף גשמי וגוף מופשט. למרות שהכל זה בגוף המופשט, נכון? אז פה הוא בא ואומר, הגוף הסיבתי הוא הסיבה לשני הגופים האלה. זה אומר, מהנקודת מבט הזאת, אתה לעולם לא יכול לדעת אותו, אתה רק תייצר לך רעיונות מה זה אומר. וזה לא. לכן הוא אמר, זה בלתי ניתן לתיאור. כן? זה בורות שבלתי ניתנת לתיאור. אי אפשר להגדיר את זה כאמיתי או לא אמיתי. והוא ללא התחלה, כי הוא בעצם בתוך המקור. כן? פה הוא בא... אבל יש לו סוף לגוף הזה. יכול להיות כן? סוף. הוא לא קיים. זה לא את. נכון. אז זה הסוף שלו. אבל... אוקיי. ההזדהות היא לא עם הגוף הסיבתי. נכון, אבל ברגע שאנחנו מזדהים... נכון, נכון, זה אומר, בלי אבל, נכון, זה אומר, ההזדהות היא עם הגוף המופשט, נכון? כן. לא עם הגוף הסיבתי. כן. כשההזדהות עם הגוף המופשט נעלמת, את חווה את עצמך. זהו, ואז הגוף הסיבתי... אין גוף סיבתי. אין גוף סיבתי. אז איפה, אז מה זה הקרמה? אנחנו בואו לא ניכנס לזה, לא נשאר לי. הקרמה... זה פשוט מבלבל אותי עם מידע קודם שיש לי, בגלל זה קצת קשה לי להתחסד. קרמה זה עבר? קרמה זה פעולות שנעשו, שיש להן תוצאה. והפעולות נעשו בעבר, והתוצאה היא קורית אחרי... מתי? בעתיד. קורית עכשיו, בעתיד שלא קיים. גם עכשיו, זה כל רגע אחרי, נכון? כן. קרמה זה עבר, רבותיי. סיבה ותוצאה, כאילו. קרמה זה עבר. נכון? קרמה? אנחנו לא עוד ממשיכים להיוולד, אבל בגלל הקרמה הזאת? בגלל הדבר הלא אמיתי הזה, כאילו, נכון? קרמה.